יופי. אז הקלטה עובדת, ואנחנו מאחלים שבוע טוב לכולם ובשורות טובות, ומקדישים את דברי התורה שלנו כמובן לשובם של כל חיילינו בשלום לשלום, ובשובם של כל הנעדרים והחטופים ובני הערובה אלינו בריאים ושלמים, לרפואה שלמה לכל חולי עם ישראל, ושנשמע ברוח השמחה של חודש אדר רק בשורות טובות ומשמחות לנו לכל ישראל. אנחנו ממשיכים גם הערב ללמוד מתוך הספר ימות המשיח, ואנחנו בפרק ששואל מיהו המשיח. למדנו כבר כמה דברים מאוד מעניינים על המשיח, על הדמות שלו, על התכונות שלו, על הרקע שלו, על התארים שלו בתור מלך, בתור נשיא, בתור רב. והיום נתחיל מנושא שנקרא נשמתו של המשיח. הגאולה שאנו מחכים לה נקראת גאולה אמיתית ושלמה, לעומת כל הגאולות האחרות שהיו אמיתיות אבל לא היו שלמות. הגאולה הקרובה ביותר לגאולה העתידה, לזו שאנחנו מצפים לה, היא גאולת מצרים, הגאולה הראשונה. כמו שאומר הנביא במפורש, הנביא מיכה אומר, כי ימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות. ואם זה, לא הייתה גאולת מצרים גאולה שלמה, לפחות בשני מובנים. א', לא כל עם ישראל נגאל, כי היו רבים שלא רצו לצאת ומתו בשלושת ימי האפלה, כמו שאנחנו לומדים מהפסוק, וחמושים עלו בני ישראל, אחד מחמישה. בעיה שנייה שהייתה בגאולת מצרים היא שהיא לא הייתה גאולה נצחית, שהרי אחריה היו עוד גלויות. לעומתה, הגאולה העתידה תהיה אמיתית ושלמה, כי כל ישראל, אף העובדים והנידחים, יגאלו בה, והיא תהיה גאולה נצחית, שאחריה לא תהיה עוד גלות. אם כך, שתי התכונות, שתי המגבלות של יציאת מצרים, לא יהיו בגאולה האמיתית והשלמה. היא תכלול את כל עם ישראל, לא יידח ממנו נידח, והיא גם תהיה גאולה נצחית ושלמה. אופייה השלם והנצחי של הגאולה מחייב שהם גם הגואל יעמוד בדרגה עליונה של שלמות ונצחיות. ואכן, דרגתו של משיח צדקנו היא הגבוהה והעליונה ביותר. על הפסוק הנה ישכיל עבדי ירום ונישא וגבה מאוד, הפסוק שמתייחס למשיח מהנביא ישעיה, מבואר בתורת הקבלה שחמשת התארים שמופיעים בפסוק, הנה ישכיל עבדי ירום ונישא וגבה מאוד, חמשת התארים הללו מתייחסים לחמש הדרגות שבנשמה, נרן חי, נפש רוח נשמה, חיה יחידה. דוד המלך זכה למדרגת נפש, אליהו הנביא זכה למדרגת רוח, משה רבינו זכה למדרגת נשמה, אדם הראשון היה במדרגת חיה, ואילו המלך המשיח הוא יעמוד בדרגה העליונה ביותר, הוא זוכה לדרגת יחידה שבנפש. כדי להבין את משמעות הדבר, יש לבאר תחילה את משמעות הדרגות הללו בכל אדם מישראל. המדרש אומר, חמישה שמות נקראו לה, כלומר לנשמה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. בתורת החסידות מוסבר, שאלו לא... אני לא שמעת, אבל לא שמעת. אז אמרנו כך, שבתורת החסידות מוסבר שחמשת שמות הנשמה הם לא רק שמות בלבד, אלא מציינים חמש דרגות או חמישה רבדים בנשמה. נפש זו הדרגה שמחיה את הפעילות היומיומית המעשית שלנו. רוח זו הדרגה שמחיה את הרגשות, את המידות. נשמה זו הדרגה שמחיה את השכל וההבנה. חיה היא דרגה שקשורה לכוחות כלליים יותר, כמו רצון ועונג, ואילו דרגת היחידה מבטאת את עצם הנשמה. ארבע הדרגות הראשונות הן בעלות אופי מוגדר, ומכיוון שהן באופי מוגדר, האופי הזה הוא גם מוגבל.
גם יכולים לחול בהן שינויים, כמו שמעשיו, רגשותיו, שכלו וגם רצונותיו של האדם משתנים לעתים. מכיוון שכך, הדרגות הללו של הנשמה עלולות גם להיות פגומות. אדם שפוגם במעשיו, פוגם בדרגת הנפש שבו. מי שלוקה במידות רעות, פוגם בדרגת הרוח שבו, וכן הלאה. אבל דרגת היחידה, הדרגה הנעלית ביותר שקשורה לעצם הנשמה, זו נקודת היהדות הפנימית, שאינה מוגדרת ואינה מוגבלת, ולא יכולים לחול בה שום שינויים ופגיעות. עליה נאמר יחידה ליחדה. היא נשארת תמיד חבוקה ודבוקה בך, קשורה ומאוחדת עם הקדוש. דרגת היחידה אינה מתגלה באופן מודע במהלך החיים השגרתיים. היא באה לידי ביטוי רק במצבים שבהם מנסים לפגוע בעצם הקשר של יהודי עם הקדוש ברוך הוא. למשל, כשמעמידים יהודי בניסיון של עבודה זרה, או אז מתגלה דרגת היחידה, מתעוררת נקודת היהדות, והיא מביאה את האדם עד כדי מסירות נפש בפועל. מי שלמד איתנו את המאמר ואת עטיפה ובשבוע שעבר, ראה באור נפלא של הרבי על הדרגה הזו, דרגת היחידה. היחידה שבכל יהודי נקראת גם ניצוץ משיח, שכן זהו עניינו של משיח, יחידה הכללית לעומת היחידה. כל יהודי לקרב את הגאולה, שכן כשהוא מעורר את היחידה שבו, את נקודת היהדות הפנימית, הוא מביא גאולה לעצמו, וביותו חלק מעם ישראל גם מקרב את הגאולה הכללית. תראו איזה מסר חשוב מעבירים לנו כאן. כל אחד מאיתנו יכול לגאול את עצמו, יכול להתחבר לדרגת היחידה הפרטית שלו, וכשהוא מקרב את עצמו לגאולה, הוא לוקח את עם ישראל כולו צעד אחד נוסף קרוב יותר לגאולה. זאת אומרת, החיבור בינינו הוא כזה, שגם אם כל אחד מאיתנו דואג לעצמו, על ידי הדאגה לעצמנו, אנחנו בעצם מעלים את עצמנו מעלה אחת עם כל עם ישראל. לכן תהיה הגאולה העתידה לבוא, גאולה אמיתית, שלמה ונצחית, מכיוון שהיא תבוא על ידי משיח צדקנו, היחידה הכללית. דרגה זו היא אינסופית ובלתי מוגבלת, ולכן היא מקיפה את כל ישראל, ואי אפשר לפגוע בה. זו גם הסיבה שלעתיד לבוא יהיו חיי נצח. כי כאשר מתגלית היחידה אין לה הפסק. זו נשמתו של הגואל האחרון, נשמת המשיח. שואלים מאיזה ספר אני קורא? זה ספר שנקרא ימות המשיח, הגאולה וביאת המשיח במקורות היהדות, שחיבר ואסף הרב מנחם בור. נמשיך. בגמרא מובא סיפור מדהים, יחיד במינו, המספר על הפגישה עם המשיח. מסופר שם שרבי יהושע בן לוי מצא את אליהו הנביא בפתח מערת רבי שמעון בר יוחאי, ושאל אותו מתי יבוא משיח. ענה אליהו, לך, ושאל את המשיח. שאל רבי יהושע, והיכן הוא יושב? ענה אליהו, הוא יושב בפתחה של רומי. הוסיף רבי יהושע ושאל, ומה הם סימניו, איך אמצא אותו? השיב אליהו, הוא יושב בין עניים, סובלי חולאים, הללו מסירים את תחבושותיהם בבת אחת, מנקים את פצעיהם וחוזרים וחובשים אותם, ואילו המשיח מסיר תחבושת אחת, חובש אותה, ואחר כך מסיר את השנייה והשלישית. למה? כדי שאם יקרה לבוא, לא יתעכב אפילו רגע אחד. ממשיכה הגמרא, הוא מספר שרבי יהושע בן לוי הלך אל המשיח ושאל אותו, מתי תבוא? אי מתי קעת אימר? בארמית. ענה המשיח, היום. שמח רבי יהושע, חזר אל אליהו הנביא וחיכה איתו ביחד. אבל כשחלף היום והמשיח לא הגיע, אמר רבי יהושע לאליהו, למה הנביא שיקר לי? הוא אמר לי שהוא יבוא היום ולא הגיע. הסביר לו אליהו, כי כוונת המשיח הייתה היום
אם בקולו תשמעו, כמו שאומר הפסוק בתהילים. עד כאן סיפור הגמרא. הרבי אומר לנו שמובן שסיפור זה הוא אחד מאותם סיפורים של חז"ל שאין לפרשם כפשוטם. זהו לבוש סיפורי שטומן בתוכו את סודו של המלך המשיח. המהר"ל מפראג מגלה לנו טפח מהסוד הזה. קודם כל הוא מדגיש שאי אפשר לפרש את הסיפור במשמעות פשוטה, במשמעות מוחשית. כמו שאומר המהר"ל, כי אין כאן דבר מוחש, כי דברי חכמים הם מצד עניין המופשט מן הגשמי. למה איפה רומז הסיפור הזה? מבאר המהר"ל, שכאשר אמר אליהו לרבי יהושע שישאל את שאלתו אצל המשיח, כוונתו הייתה שיתעלה ויתחבר עם דרגתו של המשיח. שאלו רבי יהושע היכן הוא יושב, כלומר מהי דרגתו הרוחנית של המשיח? על כך השיב אליהו שהמשיח יושב בפתחה של רומי. פתח הוא הנקודה שבה הבית מסתיים. פתחה של רומי זו הנקודה שבה מסתיימת ממלכת רומי. הנקודה שבה היא נופלת ושוקעת, או במובן רחב יותר, נקודת שקיעתה של מלכות אדום, שהיא המלכות הרביעית והאחרונה. כלומר, זריחתו של המשיח תהיה בנקודה שבה מתמוטטת ומסתיימת מלכות אדום. אליהו הנביא מוסיף ונותן סימנים הרומזים למהותו של המשיח. יושב בין עניים סובלי חולאים. עניים מסמלים פירוד והבדלה מן העולם, שכן העניים אין להם הנאה מהעולם. סובלי חולאים רומזים למצב של מלחמה עם העולם הטבעי, שכן הם נפגעו מהעולם. זה עניינו של המשיח, שאין מעלת המשיח מעולם הטבע. בנוסף על כך מתנגד לו עולם הטבע. כלומר, המשיח במהותו הפנימית עומד למעלה מנגבלות העולם הטבעי, ומשום כך העולם הטבעי מתנגד לו ונלחם בו. אך יש הבדל בין העניים סובלי החולאים לבין המשיח. הללו, אותם עניים שיושבים בפתח של רומי, כולם עטופים בתחבושות, הללו אכן נשלטים בידי הטבע, ואילו הוא, המשיח, עומד מעל כל המגבלות. הדבר מתבטא בכך שהוא מסיר תחבושת אחת, ומיד חובש אותה, דבר המבטא את מוכנותו לבוא בכל רגע. כלומר, אף שנדמה כי העולם הטבעי נלחם בו ומפריע לו, אין זו הפרעה אמיתית לגביו. כי בכל רגע הוא יכול להתגבר על כל ההפרעות ולהביא את הגאולה, שכן במהותו הפנימית הוא למעלה מכל המגבלות של העולם הטבעי. כאשר רבי יהושע מגיע להכרה הזו ומתחבר עם דרגתו של המשיח, הוא מגיע למסקנה שהיום משיח בא. למה? כי אין למשיח שום מגבלות. אם ככה אין שום סיבה, למה הוא לא יבוא היום? על רקע זה הוא מתפלא ושואל את אליהו הנביא, משהו לא מסתדר לי, כי אם אמנם כן, אין למשיח שום מגבלות, מדוע הוא לא מגיע? ואליהו משיב לו, שאכן מצד המשיח עצמו אין שום מניעה, והוא יכול לבוא היום ממש, אלא שהקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם יהיה מוכן לקבל את המשיח, ולכן התנאי הוא היום, אם בקולו תשמעו. הנושא הבא הוא הנושא של ייסורי המשיח, הייסורים שהמשיח סובל עבור עם ישראל. כאשר רבי יהושע בן לוי שאל את אליהו הנביא כיצד יוכל לזהות את המשיח, ענה לו אליהו שהוא יושב בין עניים סובלי חולאים. ובהמשך הסוגיה, הגמרא דנה באפשרות שמישהו מבני אותו דור הוא המשיח, והיא נוקבת בשמו של רבינו הקדוש רבי יהודה הנשיא בתור המועמד הראוי להיות משיח של דורו. מדוע דווקא הוא נבחר? מציין רש"י רבי יהודה הנשיא היו שתי תכונות אופייניות, סובל תחלואים וחסיד גמור. שוב אנו רואים שדמותו של המשיח לפני התגלותו היא של איש חולה ובעל ישראל. בישעיהו
יש פרק שלם, אני אפתח בפסוק, מי האמין לשמועתנו? וזרוע השם על מי נגלת. פרק מתאר איש מכאובות וידוע חולי, שבתחילה בזו ולעגו לו, ולבסוף הוא מתגלה כמי שעולה למעלה מכולם. כך נאמר שם, אכן חוליינו הוא נשא, ומכאובינו סבלם, ואנחנו חשבנו הוא נגוע, מוכה אלוקים ומעונה, והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. כולנו כצון טעינו, איש לדרכו פנינו, והשם הפגיע בו את עוון כולנו. איזה. פרק נפלא, פרק נ"ג בישעיהו. פרשנים רבים סבורים שהדמות שמופיעה בפרק הזו היא משל לעם ישראל כולו, שבתקופת הגלות מרבה לסבול והגיע לשפל המדרגה, ובגאולה הוא יתגלה ויתנעלה ויתנסה מעל כל הגויים. אולם יש פרשנים המפרשים את הפרק לא על עם ישראל כולו, אלא על המשיח. במדרש נאמר, שלושה חלקים נחלקו הייסורים. אחד נטלו אבות העולם, אחד נטל דורו של שמד, ואחד מלך המשיח. כמו כן, יש פרקים בתהילים שבהם נעים זמירות ישראל מבכה את ייסוריו ואת סבלו של המשיח. חז"ל גם אמרו על הפסוק והריחו ביראת השם, כמו שלמדנו את הפסוק הזה שמדבר על יכולת המשיח לשפוט על ידי ריח, אז חז"ל למדו עוד ביאור בפסוק הזה, מלמד שיטעינו מצוות וייסורים כריחיים. כאן הם פרשו את המילה והריחו מלשון ריחיים. זאת אומרת שהמשיח מאמיס עליו, סובל איסורים רבים מהם. השאלה הגדולה היא למה המשיח צריך לסבול איסורים רבים כל כך? תשובה אחת שניתנה על כך היא שעל ידי איסוריו המשיח מחפר על דורו. הוא מאפשר לכל יהודי לזכות לגאולה. הוא מקבל עליו את חטאינו כמו שנאמר, אכן חוליינו הוא נשא ומכאובינו סבלם, הוא מחולל מפשענו מדוכא מעוונותינו. הזוהר הקדוש מסביר שעל ידי איסוריו של המשיח, ישראל ניצלים מן הדין. הרמב"ן מפרש כי החבורה שהוא מצטער ומתגורר עליה, החבורה שמציקה לו, תרפא אותנו, כי השם ישלח לנו בזכותו, ונתרפא מפשענו ועוונות אבותינו. האלשיך הקדוש מוסיף ואומר שהמשיח מקבל עליו את הייסורים באהבה, כי הוא מעצמו חפץ לנושאם, ואנחנו חשבנו שלא היה נוטלה מעצמו, רק נגוע מוכה אלוקים. אולם כשתבוא העת שיתגלה בכל הדרום, אז יראו הכל ויבינו כמה גדול כוח סובל הייסורים על הדור. המהר"ל מסביר שעוצם ייסוריו של המשיח נובעים מאותו עתיד לשים קץ לרע, ולכן קמה נגדו התנגדות חזקה מאוד של הרע, דבר המתבטא בייסורים שעוברים עליו. יש למעלת המשיח, אומר המהר"ל מפראג, יש למעלת המשיח התנגדות עולם הטבעי, ואין סוף לאיסורים של המשיח, עד לעתיד שיהיה עולם חדש, שיהיה עולם נבדל, ושוב לא יהיה לו התנגדות כלל ולא יתייסר. עם זה, חלילה מלומר שכבר נגזר מראש, כי המשיח יסבול איסורים, מכיוון שאיסורי המשיח נובעים מאבונות הדור, הרי כאשר בני הדור מרבים לזכויות, הם גם חוסכים מהמשיח איסורים ומחישים את התגלות. האלשיך הקדוש מדגיש שבני ישראל מוסיפים כוח במשיכם. הוא מבסס את דבריו על הפסוק, והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. גם זה פסוק מהנביא ישעיהו. הוא מפרש האלשיך, שעל ידי הצדקה והאמונה במשיח, עם ישראל מחזק את המשיח. כי בצדק שיעשו העם, יוסיפו כוח במלכם, ועל ידי האמונה באיכות ומעלת מלך המשיח, יביאו תוספת כוח זכותו.
והאלשך מזהיר אותנו, בעל תהיו חלילה מהמתישים כוחו ומאבדים גודל טובתכם שעל ידו. ואכן, בסופו של דבר יתקיים במשיח בעזרת השם, מה שאומר הנביא ישעיה, יאריך ימים בחפץ השם בידו, יצלח. וכדברי הרמב"ן, כי הוא ישלים הגאולה אשר השם יתברך, חפץ בה. אז עד כאן ראינו עוד נקודות נפלאות מתכונותיו של המשיח. יש לנו כאן עוד נושאים רבים לדבר עליהם. בעזרת השם, במפגש הבא, נתחיל מהנושא המעניין מאוד של שני המשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. עד כאן, אם יש שאלות, בשמחה רבה. ערב טוב, כבוד הרב. איחרתי בעשר דקות, איחרתי. טוב, גברת מויה. אני מצטערת. בעשר דקות רק. בסדר גמור. ברוך השם, עליזה. כמה שאפשר.